צהריים טובים. אנחנו נלמד היום אלגברה של ארבע וקטורים וארבע טנסורים. אז זה הנושא, ארבע וקטורים. אתם תראו שארבע וקטורים וארבע טנסורים, אלה בעצם השפה הטבעית לנסח את תורת היחסות. כי שמשוות מקסוול, למשל, יהיו כתובות בשפה הזאת, יהיה מיד ברור שהם נשארים אינווריאנטים תחת טרנספורמציות לורנץ. בעצם, אתם זוכרים, הטענה הבסיסית של תורת היחסות זה שכל חוקי טבע הם אינווריאנטים, הם נראים אותו דבר בכל מערכת אינרציאלית. זאת אומרת, הביטוי הפורמלי לזה זה שחוקי טבע הם אינווריאנטים תחת טרנספורמציות לורנץ. למשל, כשמסתכלים על משוואות מקסוול, לא רואים את זה מיד, כי הן כתובות לא בעזרת ארבע וקטורים, אלא בעזרת שלוש וקטורים, שדה מגנטי, שדה חשמלי. לכן זה בכלל לא מיידי לראות שמשוואות מקסוול הן שומרות על הצורה שלהן כאשר נעבור למערכת אינרציאלית אחרת, שנעשה טרנספורמציות לורנץ. לורנץ גילה את זה עוד לפני שתורת היחסות התפתחה. טוב, אז השיעור הזה זה בעצם אלגברה של וקטורים וטנסורים. ואני אולי אתחיל מתזכורת. איך בצורה פורמלית מגדירים וקטור? אז לפעמים בצורה אינטואיטיבית, כמו בבית ספר תיכון, אומרים וקטור זה משהו שיש לו גודל וכיוון. אבל זאת לא הגדרה מספקת, כי אז צריך להגדיר מה זה כיוון. אז במקרים פשוטים של מרחב יוקלידי, תלת-ממדי, אז אין בעיה, אבל אם זה מרחב מסובך יותר, נגיד מרחב קומפלקסי עם הרבה ממדים, אז זאת לא הגדרה מספקת עם הכיוון הזה. וגם אנחנו רוצים הגדרה פורמלית שניתן להכליל מיד למקרה של טנסור. אבל אתם מכירים, הגדרה פורמלית של וקטור זה בעצם וקטור מוגדר בעזרת טרנספורמציה של הרכיבים שלו כאשר עושים סיבוב צירים. טוב, ניקח דוגמה מאוד פשוטה, מרחב יוקלידי דו-ממדי. זה משטח של הלוח הזה. טוב, הם מתעלמים מכל מיני בליטות קטנות. אז נגיד, איך נגדיר טרנספורמציה של רכיבים של וקטור בדוגמה הזאת, דו-ממדית? זה מאוד פשוט. נגיד אנחנו ניקח מערכת קרטזית. לא מוכרחים לעבוד במערכת קרטזית. אתם מכירים גם מערכות צירים אחרות. למשל, בשני ממדים זה יהיה פולארית, נגיד. ואני אראה עוד מעט אפשרות אחרת. אבל כרגע אני מדבר על מערכת קרטזית, בוחרים איזושהי נקודה, אז הנקודה הזאת מוגדרת על ידי רדיוס וקטור וקורדינטות שלה x ו-y. זה x ו-y. נעשה סיבוב צירים. אז אני עובר טוב, לא ציירתי את זה. הסיבוב, כמובן, צריך להיות סיבוב קשיח. המערכת החדשה היא גם מערכת אורתוגונלית. אז זה x פסיק, זה y פסיק. טוב, בעצם לא יודע, זה לא יוצא טוב. אני עושה ציור יותר מסודר.
אז התחלנו במערכת XY, וסובבנו, עברנו למערכת צירים, בזווית פי, X, פסיק, Y, פסיק, ואנחנו מדברים על קורדינטות של איזשהו נקודה במרחב. אז X, Y זה קורדינטות במערכת המקורית, נקרא לה O, ו-X פסיק Y פסיק קורדינטות של אותה נקודה במערכת O פסיק. הקשר בין הקורדינטות זה, טוב, זה, במקרה הזה זה מאוד פשוט, זה קוסינוס פי, סינוס פי, מינוס סינוס פי, קוסינוס פי, XY. זה קשר בין קורדינטות חדשות, שזה היטלים על צירים החדשים, וקורדינטות ישנות, שזה היטלים על מערכת המקורית. טוב, זה ברור, כן? כאשר פי שווה 0, אז כמובן זו טרנספורמציה, זו מטריצת יחידה. אם נגיד פי שווה לפי חלקי 2, אז ציר X חדש זה יהיה ציר Y ישן, וציר Y חדש זה יהיה מינוס ציר X ישן, מכאן באים הסימנים האלה. אז זאת הגדרה פורמלית של וקטור במקרה הפשוט הזה, של מרחב יוקלידי דו-ממדי. זאת אומרת, וקטור זה שני מספרים שתחת סיבוב צירים עוברים טרנספורמציה שרשומה כאן. ואתם מכירים הכללה של זה במרחב תלת-ממדי, אז זה יהיה מטריצה 3 על 3, כמה רכיבים בלתי תלויים יש בה מטריצה הזאת, זאת אומרת, כמה פרמטרים צריך להגדיר בשביל לאפיין את מטריצת סיבוב? 3 פרמטרים, 3 זוויות אוילר. אז זאת מטריצה כמובן מאוד מיוחדת, קוראים, לסוג זה של מטריצות, קוראים מטריצות אורתוגונליות. הן מגדירות סיבוב קשיח של צירים. אז עוד פעם, וקטור מוגדר, זה לא סתם שני מספרים, נגיד, אם אני אתן לכם שתי מסות של שני חלקיקים. זה שני מספרים, אבל הם לא מהווים וקטור. וקטור זה שני מספרים שעוברים טרנספורמציה מסוימת תחת סיבוב הצירים. טוב, כמובן, האורך נשאר קבוע, זאת אומרת, x פסיק בריבוע פלוס y פסיק בריבוע שווה ל-x בריבוע פלוס y בריבוע. זה אינווריאנט. ולכן זה סקלר. הגודל הזה הוא סקלר. טוב, עוד תזכורת, טנזור מטרי. המושג חשוב באלגברה וקטורית זה טנסור מטרי. אם אנחנו רוצים, ואנחנו מדברים כאן, הנה, הזכרתי מילה אורך, זה אורך בריבוע של וקטור. אם רוצים לדבר על אורכים וכיוונים, זוויות, חייבים להגדיר מטריקה במרחב. אז טנסור, הטנסור המטרי. אז בדוגמה הזאת של מרחב יוקלידי, כאשר אני בוחר מערכת צירים קרטזית, אז טנסור מטרי זה טנסור יחידה. אבל הנה, אני נותן לכם דוגמה אחרת. מותר לי לבחור מערכת צירים לא אורתוגונלית. זה וקטור יחידה E1, וקטור יחידה E2, ויש לי איזשהו וקטור A.
אז את הוקטור הזה ניתן לפרק אותו בוקטור היחידה. בלכתוב A שווה ל-A1, זה יהיה הרכיב הראשון. ואני שם את האינדקסים למעלה, כי עוד מעט אנחנו נגיע למושג של וקטור קו-וריאנטי וקונטרה-וריאנטי. אז אני שם את האינדקס למעלה, A1, E1, פלוס A2, E2. A1 ו-A2 זה אלה רכיבים, A1, A2, אלה רכיבים, תסמנו לכם, זה קונטרה-וריאנטים. של וקטור A. קונטרה-וריאנטי זה, הכוונה, פשוט אם יש לי מערכת צירים, ואני מפרק את הוקטור בוקטורי היחידה, כותב את זה כקומבינציה ליניארית של וקטורי הבסיס, אז המספרים האלה הם רכיבים קונטרה-וריאנטיים. טוב, מה אורך של הוקטור? בריבוע. A בריבוע זה... טוב, מכפלה סקלרית עם A עם עצמו. אני אכתוב את זה סכום על I ו-J, מ-1 עד 2, בדוגמה הזאת. כאן זה יהיה A, I כפול A-J, ו-E-I דוט E-J. נכתוב את זה כסכום על I-J, של G I J זה הטנסור המטרי. בדוגמה הזאת זה ארבע מספרים, מטריצה, זה יהיה כאן 1, 1, אבל כאן יהיה קוסינוס, נגיד אם זה זווית אלפא בין הצירים, אז כאן יהיה קוסינוס אלפא. כי קוסינוס אלפא זה מכפלה סקלרית בין שני וקטורי יחידה. אז אתם רואים, אורך של וקטור, ריבוע של אורך של וקטור, זה, בדוגמה הזאת זה לא סתם רכיב ראשון בריבוע פלוס רכיב שני בריבוע. יש כאן הטנזור הזה, שהוא מגדיר את המטריקה. ומי שאתם מכירים כאלה דוגמאות, למשל, אם תיקחו מערכת פולארית בדוגמה הזאת, זאת אומרת, נאפיין נקודה בעזרת מרחק מהראשית וזווית. אז יש שתי קורדינטות, זה מרחק מהראשית וזווית. אבל אורך זה לא סתם R בריבוע פלוס פי בריבוע, זה לא מסתדר אפילו מבחינת ממדים. צריך להכפיל את הזווית שם ב-R. אז נגיד R דלתא פי, זה יהיה מרחק בין שתי נקודות שהן באותו מרחק מהצירים בזווית שונה. אז כאן בדוגמה הזאת, הטנזור המטרי הוא אמנם אלכסוני, כי זה מערכת צירים אורתוגונלית, אבל הקורדינטות הן קורדינטות עקומות, לכן במקרה זה טנזור מטרי הוא תלוי במקום, כי יש שם R הזה, אבל לא נרחיב את הדיבור הזה, כי אני רוצה להגיע לנושא שזה מרחב מינקובסקי. ארבע וקטורים ו... תורת היחסות בעצם, הכל מתבצע במרחב מינקובסקי. טוב, אז אנחנו מתחילים מהגדרה של ריבוע אינטרוול, זה C בריבוע, T בריבוע, פחות X בריבוע, פחות Y בריבוע, פחות Z בריבוע. זה ריבוע של אינטרוול וזה גודל אינווריאנטי.
תחת טרנספורמציית לורנץ, הגודל הזה לא משתנה. טרנספורמציית לורנץ זה בעצם אנלוגיה לסיבוב, אבל במרחב 4 ממדי. והגודל הזה הוא נראה כמו מין מרחק, ריבוע מרחק בין שתי נקודות. מה שמפריע כאן זה סימנים. אבל אז בשביל זה אנחנו נגדיר טנסור מטרי. טוב, קודם כל, בשביל אחידות הסימונים, אני אקרא, אני קורא X0 זה CT, זה הקורדינטה הזמנית, X1 זה X, X2 זה Y, X3 Z. אז יש כאן ארבע קורדינטות ממוספרות על ידי אינדקס 0, 1, 2, 3. אז אלה קורדינטות של נקודה X, שאני סתם כותב X בלי שום סימן של וקטור, וככה זה יהיה גם עבור וקטורים אחרים, לא רדיוס וקטור, אלא סתם איזה A. אם לא שמים שום סימון של וקטור, אז זה ארבע וקטור. יש כאן נקודה מאופיינת על ידי ארבע מספרים. אז של נקודה X במרחב מינקובסקי, כן? במרחב ארבע ממדי, שזה מרחב וזמן. מרחב מינקובסקי. טוב, טנזור הטנזור המטרי, אני כאן הופך אינדקסים, אני מסמן עכשיו באותיות יווניות, לא לטיניות, ככה זה מקובל. אז ג'י אלפאבט, ג'י אלפאבט הזה, מה כאן הטנזור המטרי? זה הוא אלכסוני, אבל באלכסון זה מין אחד, הראשון זה אחד, זה קורדינטה אפס, ואז מינוס אחד, מינוס אחד, מינוס אחד. ואז אנחנו יכולים לכתוב את האינטרוול, ריבוע של מרחק, S בריבוע, זה סכום על אלפא בטא מ-0 עד 3, G אלפא בטא, X אלפא, X בטא. עכשיו, מקובל לא לכתוב את הסכום, אין צורך לכתוב את סימן של הסכום. פשוט יש הסכם סומציה כזה, שכל פעם שמופיע אותו אינדקס, אלפא, פעם אחת למטה, פעם אחת למעלה, או בטא, הכוונה שיש סכום. אז לכן, מעכשיו אנחנו נשמיט את כתיבה המפורשת של סכום, זה יהיה פשוט G אלפא בטא, X אלפא, X בטא. והכוונה שעל אינדקס הזה מסכמים, זה נקרא אינדקס אילם. לכן, למשל, לא, אני יכול במקום אלפא לכתוב כאן מיו. לא חשוב איזה אות אני כותב, כי מסכמים. וככה זה נוח לעבוד וזה מקצר ב... בחישובים. טוב, אז עכשיו טרנספורמציית לורנץ בכתיבה הזאת. טוב, אז נגיד ש X0, X1, X2, X3, זו אלה קורדינטות. קורדינטות במערכת צירים O, ו-X,
אפס פסיק, x1 פסיק, x2 פסיק, x3 פסיק, קורדינטות במערכת או פסיק. אז קורדינטות האלה הם מגדירים איזשהו מאורע, מאורע פיזיקלי, שקרה בזמן x0, ליתר דיוק זמן שזה x0 חלקי מהירות האור c, ובמקום במרחב x1, x2, x3. וכאן זה קורדינטות של אותו מאורע במערכת צירים אחרת, במערכת צירים אינרציאלית כמובן. אז מערכת או פסיק יכולה להיות שונה מאו, למשל, סתם בסיבוב מרחבי, זה מקרה פשוט, לא קשור לתורת היחסות. או היא יכולה להיות שונה בבוסט, וגם בכל מיני קומבינציות. אנחנו עכשיו נעשה את זה מאוד כללי. אז טוב, אז מה הקשר בין הקואורדינטות החדשות במערכת או פסיק ובמערכת או? x פסיק אלפא, כאן אני כותב מטריצה, אלפא מיו, x מיו, סכום על מיו, זה ארבע מספרים, אני מקבל ארבע מספרים חדשים מארבע מספרים הישנים בעזרת מטריצה ארבע על ארבע. אז מה שרשום, המטריצה הזאת מגדירה טרנספורמציה צירים, היא מגדירה איזושהי טרנספורמציית לורנס, הכי כללית, סיבוב מרחבי, בוסט או כל קומבינציה ביניהם. עוד מעט אנחנו נראה מה הדרישה, איזה מטריצות מותרות. אם כאן, שאלה נגיד, אם תכתבו כאן איזושהי מטריצה 4, 4 על 4, האם זה יהיה טרנספורמציית לורנץ? כן, נכון, מי שעשה ככה צדק. זה כמו שבסיבוב מרחבי, אם אני סתם אכתוב איזושהי מטריצה, תשעה מספרים, זה לא מגדיר סיבוב מרחבי. כי סיבוב מרחבי זה, הכוונה, זה סיבוב קשיח שכל הזוויות נשארות. והסיבוב הזה הוא בעצם מוגדר רק על ידי שלוש זוויות אלר, לא תשעה מספרים. אז אם סתם נכתוב כאן מטריצה 4 על 4, זה לא יהיה טרנספורמציית לורנץ. אבל אנחנו עוד מעט נראה מה בעצם הדרישה למטריצה שזה כן יהיה טרנספורמציית לורנץ. אז קודם כל, אם נכתוב סתם מטריצה, נגיד, אז אפילו אורך של וקטור לא ישמר. אז, אבל קודם כל, בטרנספורמציות לורנץ אנחנו יודעים שחייב, האינטרוול נשאר, הוא אינווריאנט. זאת אומרת, g אלפא בטא, x פסיק אלפא, x פסיק בטא, שווה ל-G אלפא בטא, X אלפא, X בטא. זאת דרישה, זאת אינווריאנטיות של האינטרוול, של המרחק. טוב. אז השלב הבא, אני מציב במקום x פסיק אלפא, x פסיק בטא, אני אציב את הטרנספורמציה הזאת, כן? טוב, אני מנקה את הלוח.
טוב, אז לנוסחה האחרונה שכתובה שם על הלוח מספר 4, אני מציב את x פסיק אלפא ו-x פסיק בטא. מה אני מקבל? g אלפא בטא, x פסיק אלפא זה למדה אלפא בטא, סליחה, אלפא למדה מיו, x מיו. כשאני כותב, זאת מטריצה, חשוב רק להיות מסודרים, לכן אני מפריד, אני שם מרחק בין אינדקס העליון ואינדקס התחתון, כי אינדקס העליון, זה כרגע, הכל כאן רגיל בעצם, אינדקס הראשון מסמן שורות של המטריצה, ואינדקס השני עמודות. אז זה, טוב, אז אתם יותר רגילים לכתיבה, סתם נגיד למדה אלפא מיו, איקס מיו. ואז אתם מבינים, וכאן הכוונה סכום על מיו. כאן זה האינדקסים, יש תמיד הסיכום הולך על אינדקס שמופיע למעלה ולמטה, אבל עדיין האינדקס הראשון זה שורות, והאינדקס השני זה עמודות של המטריצה. כך שלא יהיה כאן שום בלבול. אז כתבתי, G אלפא בטא, כאן זה X פסיק אלפא, עכשיו אני צריך לכתוב X פסיק בטא, אז זה למדה בטא ניו, X ניו. וזה שווה לבצד ימין, בצד ימין יש לי G אלפא בטא, X אלפא, X בטא, אבל מותר לי לסמן את אינדקסים איך שאני רוצה, כי אינדקסים שלהם מסכמים. אז אני אכתוב את זה כ-G מיו ניו, X מיו, X ניו. אז מכאן אני רואה מה בעצם, איזה דרישה המטריצה למדה צריכה לקיים. אז זאת הדרישה, G אלפא בטא, למדה אלפא מיו, למדה בטא ניו, שווה ל-G מיו ניו. כאשר G זה הטנסור המטרי, שעדיין רשום שם על לוח מספר 3, טנסור אלכסוני, שבאלכסון יש 1, מינוס 1, מינוס 1, מינוס 1. כאן בעצם מה שהנוסחה הזאת היא מגדירה טרנספורמציית לורנץ. כל מטריצה 4 על 4 למדה שמקיימת את הדרישה הזאת, את התנאי הזה, זאת טרנספורמציית לורנץ לגיטימית. אתם יכולים לבדוק, הכל כאן מוגדר, נכון? G, אתם יודעים, תיקחו מטריצה למשל שמגדירה בוסט פשוט, ותבדקו. או סיבוב מרחבי פשוט, ואם סתם תכתבו כאן איזושהי מטריצה 4 על 4, אז היא לא תקיים את התנאי הזה. למשל, טוב, קודם כל, אני הכנתי רשימות, והם יופיעו באתר הקורס, כך שאפילו אולי אין צורך לרשום, זה הכל יהיה ברשימות, ואני גם שתלתי שם שאלות, כי כבר תרגול, לא יהיה לכם תרגול למעשה על הדברים האלה. אולי כן, בעצם ביקשתי, כן, השבוע זה שבוע האחרון שעוד יש תרגול כיתה, אבל כבר לא יהיה תרגול בית, אז בתור תרגול בית אתם יכולים לעשות שאלות שאני שואל שם ברשימות האלה. אז למשל, מה האנלוג של הנוסחה הזאת במרחב רגיל, מרחב יוקלידי תלת-ממדי, שעושים סיבוב, מה הדרישה למטריצת הסיבוב? היא צריכה להיות מטריצה אורתוגונלית. ואתם יכולים לראות, אם באמת ניקח G מטריצת יחידה, אז נקבל דרישה למטריצה אורתוגונלית, נכון? אם G זה מטריצת יחידה, זה יהיה כאן
אז זה דלתא אלפא בטא, סכום על אלפא, אז נקבל למדא, למדא אלפא מיו, למדא מיו, נגיד אם, אם ג'י, טוב, אני לא רוצה לבלבל את האינדקסים, אז נגיד במרחב, במרחב יוקלידי, תלת ממדי. אני מנסה להבהיר מה האנלוג של הביטוי הזה. אז קודם כל שם G-I-J, I ו-J רץ מ-1 עד 3, זה דלתא I-J, ואז אני אקבל, אז יהיה ביטוי G-I-J, למדה, למדה I-K נגיד, למדה, J, L, שווה ל-G, K, L. זה האנלוג של הביטוי הזה במקרה הפשוט שאתם מכירים, במקרה היוקלידי. וסכום, הכוונה כאן, סכום על K ו-L מ-1 עד 3. אבל זאת מטריצת יחידה, דלתא I, J. אז אני מקבל למדה I. סליחה, זה זה, כן. כאן סכום על I ו-J. אז אני מסכם, אני אקבל למדה I, K, למדה I, L, שווה לדלתא K, L. והתנאי זה מגדיר מטריצה אורתוגונלית. טוב, אז עוד פעם אתם יכולים לנסות להציב כאן כל מיני טרנספורמציות לורנץ ולראות שהתנאי הזה מתקיים. טוב, עכשיו טרנספורמציה של ארבע וקטור קונטרווריאנטי. אז עד עכשיו אנחנו דיברנו על טרנספורמציה של קואורדינטות במרחב זמן, אבל יותר כללי אפשר לדבר על ארבע וקטור כלשהו, שלאו דווקא רדיוס וקטור במרחב זמן. אז ארבע וקטור קונטרווריאנטי מוגדר לפי כללי טרנספורמציה, אותם הכללים שרשומים שם בלוח מספר 4, A פסיק אלפא שווה ללמדה אלפא מיו, A מיו. אז 4 וקטור, ליתר דיוק 4 וקטור קונטרווריאנטי, זה אוסף של ארבע מספרים שתחת טרנספורמציות לורנץ מקיים את הכלל הזה שרשום כאן. אז לפעמים אומרים, לפעמים מדברים על ארבע וקטור קונטרווריאנטי, לפעמים מדברים על קואורדינטות קונטרווריאנטיות של ארבע וקטור, אנחנו לא נבדיל בין המושגים האלה, אבל בעצם לווקטור קונטרווריאנטי וקווריאנטי יש להם מושג, מובן גיאומטרי שונה, ובתרגיל כיתה ביקשתי להבהיר את זה בדוגמה של קואורדינטות
טוב, אני, שאני אגיע לווקטור קונטרוורנט, אני אגיד משהו על, על דוגמה הפשוטה הזאת של בקורדינטות לא אורתוגונליות שביקשתי לעשות בתרגיל כיתה. טוב, אז ריבוע של גודל הוקטור זה G alpha beta A alpha A beta, וזה שווה ל G alpha beta A פסיק alpha A פסיק beta, כי זה אינווריאנט, אז זה חייב להיות אותו מספר, וזה כמובן, זה ארבע סקלר. הוא נשאר, הוא לא משתנה תחת טרנספורמציית לורנץ. ועכשיו נגדיר רכיבים של ארבע וקטור קו-וריאנטי. זאת הגדרה, A אלפא, זה שוב, זה ארבע מספרים, אבל ממוספרים עכשיו עם אינדקס התחתון, וזה שונה מקונטרווריאנטי, כי אנחנו נראה שכלל הטרנספורמציה של המספרים האלה יהיה שונה מכלל הטרנספורמציה שרשום כאן. אז הגדרה שלו זה G אלפא בטא, A בטא. זאת אומרת, אם נותנים לי וקטור קונטרווריאנטי, אז אני יכול בעזרת טנזור מטרי להוריד את האינדקס למטה ולקבל וקטור קו-וריאנטי. אז עוד פעם, אפשר לדבר על אותו וקטור ולאפיין אותו בקורדינטות קו-וריאנטיות שלו וקונטרווריאנטיות. יותר מקובל לקרוא לזה פשוט שרואים רביעה כזאת של מספרים, עם אינדקס למטה קוראים לזה וקטור קו-וריאנטי, ושרואים ארבע מספרים עם אינדקס למעלה זה וקטור קונטרווריאנטי. עכשיו אולי אני אסביר משהו. יש משמעות גיאומטרית שונה לווקטורים קו-וריאנטיים וקונטרווריאנטיים. אז זה מה שאני הולך להסביר. אז למשל, דוגמה שביקשתי לעשות בכיתה, ואתם אומרים שלא בדיוק הספקתם, אז אני לא עושה את זה עכשיו בכל הפרטים, אבל אני אסביר את זה. כאן בחרתי מערכת צירים לא אורתוגונלית. וזה נגיד וקטור אחד, וקטור יחידה. אז אמרנו ש וקטור A בבסיס, אלה וקטורי הבסיס, אז אני יכול לכתוב וקטור A, כי A1 E1 פלוס A2, E2. אז המספרים האלה, A1, A2, הם נקראים הקורדינטות הקונטרווריאנטיות של וקטור. כי זה פשוט פירוק של וקטור בבסיס נתון. טוב, המשמעות הגיאומטרית שלהם זה, אני צריך לעשות כאן קווים מקבילים, וזה יהיה
A1, וכאן זה A2. אבל אפשר להגדיר מה שנקרא בסיס דואלי, בסיס... טוב, בסיס דואלי מוגדר E פסיק, זה בסיס אחר, E פסיק I דוט E J שווה דלתא I J. אז אפשר להגדיר בסיס דואלי, אני לא רוצה עכשיו לעשות את כל הציורים, רק לסכם, כי אנחנו צריכים קצת להתקדם בחומר. אז, אבל ברור שבבסיס הדואלי, טוב, כי בסיס הדואלי יהיה, ציר אחד יהיה מונח כאן, וציר שני יהיה מונח לציר הזה. לכן הרכיבים של אותו וקטור בבסיס הדואלי, המשמעות שלהם יהיה, היטל בזווית ישרה לצירים הישנים. אז הרכיבים הקונטרווריאנטים יהיו קשורים בעצם להיטלים האלה. אז עוד פעם, אם זה E1, אז בבסיס הדואלי זה יהיה E1 פסיק, ו-E2, עוד פעם צריך לבדוק, זאת אומרת, E1 פסיק עם E2, כפי שהגדרתי את הבסיס הדואלי, E1 פסיק עם E2 צריך להיות 0, נכון? אז זה ההפך, כן? אז זה E2 פסיק יהיה וזה E1 פסיק. זה יהיה הבסיס הדואלי. E1 פסיק יהיה מונח ל-E2 ו-E2 פסיק יהיה מונח ל-E1. אז אותו וקטור, אני יכול להגדיר רכיבים קונטרווריאנטים שלו בבסיס החדש, בבסיס הדואלי, ואלה יהיו רכיבים קווריאנטים או פרופורציונים לרכיבים קווריאנטים בבסיס הישן. אז אם תתעלמו מבסיס החדש, אז אתם צריכים לפרש את הרכיבים הקווריאנטים כמשהו פרופורציוני להיטלים בזווית ישרה על הצירים האלה. אבל בעצם אנחנו לא חייבים להתעמק בנושא הזה, כי במרחב מינקובסקי הכל למעשה יותר פשוט. שנייה אחת. למשל, במרחב יוקלידי אין הבדל. קו וקונטרווריאנטים זה אותו דבר. במרחב מינקובסקי, אתם תראו, יש רק הבדל בסימן של שלושת הרכיבים המרחבים. אבל באופן יותר כללי, כאן זה קורדינטות לא אורתוגונליות, אז המשמעות הגיאומטרית זה כפי שהסברתי, בלי להיכנס ליותר מדי פרטים. כן, מה השאלה? עוד פעם, מה השאלה? כאן? לא, בגב שמאל רשום וקטור בצורה אבסטרקטית. בגב ימין רשום פירוק של אותו וקטור
בבסיס E1, E2. אני גם יכול לפרק את הוקטור בבסיס הדואלי, אז יצאו מספרים אחרים. והמספרים האחרים האלה הם בעצם קשורים לרכיבים הקו-וריאנטים. כשאני אומר קו-וריאנטים או קונטר-וריאנטים, תמיד צריך להגיד באיזה בסיס אנחנו עובדים. טוב, נמשיך קצת באלגברה, כי בשיעור הבא אני רוצה לעשות כבר פיזיקה. טוב, אז הגדרנו, אני מסכם, הגדרנו טרנספורמציה של הרכיבים הקונטרווריאנטיים לרכיבים הקו-וריאנטיים. וזה מאוד נוח, כי תסתכלו, למשל, A בריבוע, A בריבוע זה G אלפא בטא, נגיד A אלפא A בטא. זה הכל בעזרת רכיבים קונטרווריאנטיים, אבל אתם רואים שאני יכול לכתוב את זה גם כי A אלפא, A אלפא. כי G אלפא בטא A בטא, לפי הגדרה זה A אלפא. אז עכשיו זה נראה ממש כמו מכפלה סקלרית רגילה. רק צריך לזכור שאם זה מרחב לא אקלידי, וטנזור מטרי זה לא טנזור יחידה, אז צריך לקחת, אז אורך של וקטור זה מכפלה סקלרית רגילה כזאת, כאשר רכיב אחד לוקחים קונטרווריאנטי ושני קו-וריאנטי. אז זה חשוב. ובמרחב מינקובסקי הגודל הזה הוא יכול להיות גם שלילי. הוא יכול לצאת שלילי, זה כמו שהאינטרוול עצמו. הוא יכול להיות חיובי או שלילי. לכן מתמטיקאים הם לא כל כך אוהבים לקרוא לזה מטריקה. הם קוראים לזה סיודומטריקה, אבל אותנו הדקויות האלה לא צריכות להדאיג, ואנחנו מתייחסים ל-G אלפא בטא, כי טנסור, זה טנסור מטרי לכל דבר ועניין. ואותו דבר נכון גם למכפלה סקלרית של שני ארבע וקטורים שונים. AB, אני לא שם דוט, כשכותבים AB, אז זה יהיה מכפלה סקלרית. אולי בעצם, אני חושב שאין סיבה לא לשים דוט בעצם. זאת היא מכפלה סקלרית של שתי ארבע וקטורים. ועוד פעם, ארבע וקטור, אני לא שמים כאן סימן של וקטור. זה ברור שזה ארבע וקטור. אז זה אגב, אני לא משנה באיזה סדר, כמובן זה לא משנה באיזה סדר אני כותב. אז גם כאן אני יכול לכתוב את זה כ-A אלפא B בטא, או אני יכול לכתוב את זה כ-A אלפא B בטא, וכל זה שווה ל-G אלפא בטא A אלפא A בטא. כך שבעזרת הורדה והעלה של אינדקסים אפשר לקצר בחישובים, וגם הנוסחאות מקבלות צורה רגילה כזאת של מכפלה סקלרית. סליחה, כאן עשיתי לא, סליחה, עשיתי כאן טעות. זה A אלפא B אלפא. סליחה. כאן זה נכון. איפה? באחרון? סליחה, תודה.
לא, כן, עכשיו זה שני וקטורים שונים, כן. G אלפא בטא, A אלפא, B בטא. תודה. טוב, עכשיו, אז זאת טרנספורמציה שמגדירה וקטור, או רכיבים וקטור, רכיבים קו-וריאנטים של וקטור בעזרת קונטרה-וריאנטים, ואפשר גם טרנספורמציה הפוכה. טרנספורמציה הפוכה זה A אלפא, אני רוצה לכתוב בעזרת, זאת אומרת, כאן בעצם אתם צריכים לראות, כאן זה ארבע משוואות, כן? מאוד פשוטות, כי מה אנחנו רואים כאן? G אלפא בטא זה טנזור אלכסוני, אז אנחנו רואים שרכיב אפס של קו-וריאנטי זה אותו דבר כמו רכיב אפס קונטרה-וריאנטי, ושאר הרכיבים שונים בסימן. ואפשר לכתוב את זה גם ההפך, A אלפא שווה ל-G, אבל אז אני אכתוב G אלפא בטא, A בטא. כאשר הגדרתי כאן טנסור הפוך לטנסור G אלפא בטא. זאת אומרת, G אלפא בטא כפול G בטא גמא שווה לדלתא אלפא גמא. אז זה פשוט פתרנו את זה, ביטאתי כאן את קונטרה-וריאנטי בעזרת קו-וריאנטי, ואז כאן הופיעה מטריצה הפוכה. אבל עוד פעם, זה גיאומטריה מינקובסקי היא כל כך פשוטה, היא שונה באוקלידי רק בשלושה מינוסים האלה, שבעצם אתם רואים שזו אותה מטריצה. המטריצה הפוכה הזאת, G בטא גמא, זה בעצם אותו סט של מספרים. זה מינוס, זה 1, מינוס 1, מינוס 1, מינוס 1 וכל שאר אפסים. אבל באופן כללי יש מרחבים הרבה יותר מסובכים. למשל, בתורת היחסות, כבר זה מתחיל להיות הרבה יותר מסובך, והדבר הכי מסובך שם ש... הטנסור מטרי הוא תלוי בנקודה במרחב זמן, הוא תלוי בקורדינטות ובמרחב מינקובסקי, טוב, זה מרחב ישר, זה כמו משהו דומה לקרטזי, כמו שבמרחב יוקלידי אנחנו בוחרים מערכת קרטזית וזה אותם הצירים בכל מקום. אם נגיד מרחב לא שטוח, אם נגיד אנחנו רוצים לעשות גיאומטריה על ספירה, אז אי אפשר כבר לבחור צירים, אפשר לוקלית לבחור מערכת קרטזית, אבל במקום אחר צירים כבר יהיו בכיוונים אחרים. אז במילים אחרות, טנסור מטרי יהיה תלוי במקום, וכאן טנסור מטרי זה סט של מספרים, והוא מאוד פשוט. כן, מה השאלה? כאן? לא, לא, לא. כאן A בטא? לא. לא, לא, זה לא יכול להיות. אף פעם לא יכול להיות שתי אינדקסים אותו בטא בטא למעלה ורק אחד למטה. לא יכול להיות. לא, זה הכל כאן קונסיסטנטי. נכון שאולי מכאן, אם רוצים להשוות את זה לכאן, כן? אז אולי כאן מקור הבלבול. כי כאן, אתה חושב, אתה רוצה לראות כאן בי אלפא. בסדר, זה אפשר. אז אני יכול לשנות בטא לאלפא ולהשתמש בזה שג'י אלפא בטא שווה לג'י בטא אלפא. טנסור מטרי הוא טנסור סימטרי, אז מותר לי לכתוב, זה הרי אינדקס LM, אז אני אכתוב כאן בטא וכאן אלפא, זה גם יהיה בסדר. וג' בטא אלפא זה כמו ג' אלפא בטא, זה לא משנה. אז עכשיו רואים את זה אולי מיד, שב אלפא נשאר ב אלפא, וג' אלפא בטא A בטא שווה ל-A אלפא לפי הנוסחה הזאת.
טוב, אז בסדר, לא הספקנו מה שרצינו, אבל טוב, בסדר, נמשיך בשיעור הבא.